טוב, ברוך שובכם. אנחנו עכשיו בשאלה 2. כן, נתונה דיסקה במישור XY מסתובבת סביב ציר Z במהירות זוויתית אומגה 0. הרדיוס של הדיסקה הוא A, והדיסקה טעונה בצפיפות מטען שהולכת כמו סיגמה 0 כפול R חלקי A. טוב, מה המערכת הזאת תיתן? זרם. הרבה זרמים בלולאות, כן, ומה הזרמים ייתנו? שדה מגנטי. אז הנה השאלה, מה השדה המגנטי במרכז? טוב, אז איך ניגשים לזה? כן, אז בואו נגיד את זה. אנחנו עכשיו מסתכלים על הדיסקה מלמעלה, ואנחנו נסתכל על טבעת אחת דקה, כן? ואנחנו נחשב את השדה שהטבעת הזאת יוצרת במרכז, ובאותו אופן את השדה שכל שאר הטבעות יוצרות במרכז, ונסכום. אז שיטה, נחלק לטבעות דקות, ונסכום. לכל טבעת, או עבור איזה טבעת מייצגת, עבור טבעת ברדיוס R, אנחנו נחשב עכשיו כמה מטען יש על הטבעת, מזה נקבל את הזרם שיש על הטבעת, ומהזרם נוכל לקבל את השדה המגנטי של הטבעת במרכז. ואחרי שיהיה לנו את השדה המגנטי של הטבעת במרכז, נוכל לעשות אינטגרציה על כל הטבעות. אוקיי, אז פה אנחנו נרשום את התוצאות הסופיות, וכאן אנחנו נחשב. אז כמה מטען יש על טבעת ברדיוס R? שני פאי R, כן. אז בואו נעשה ככה, שני פאי R dr זה השטח של הטבעת, ואת השטח אנחנו מכפילים בצפיפות המשטחית, סיגמה של R, שזה שווה שני פאי, סיגמה הוא סיגמה 0 R, אז סיגמה 0 R בריבוע לחלק ל-A dr. כן, זה השטח. ושטח כפול צפיפות משטחית נותן כמות מטען. בסדר? עכשיו, מה הזרם? אוקיי, יש דרך, זה נכון שזה כמו שחישבנו מקודם, אבל אני רוצה לרשום את זה קצת אחרת. כמות המטען חלקי הזמן שלוקח לטבעת הזאת לעשות סיבוב שלם. נכון, זה בדיוק אותו רעיון שהיה לנו קודם. יש את הטבעת, אנחנו בוחרים איזה נקודה ורוצים לחשב כמה מטען עובר שם בזמן נתון.
כן, אז הזמן שנבחר הוא יהיה כמובן זמן המחזור, סיבוב, ואז כמות המטען שעברה שם תהיה DQ. נכון? כי DQ זה המטען על כל הטבעת. אם הטבעת עשתה סיבוב שלם, כל המטען שלה עבר דרך איזושהי נקודה. DQ זה ה-DQ הזה, כן? כמות המטען על הטבעת לחלק לזמן מחזור. זמן מחזור הזה לא תלוי ב-R, הוא טוב לכל הטבעות. נכון? ומה הקשר שלו לאומגה, למהירות הזוויתית? נכון, 2 פאי לחלק לאומגה 0. כן, ואם אנחנו נציב את הביטוי ל-DQ, אז נקבל, השני פאי יצטמצם, יהיה לנו אומגה 0, סיגמה 0, R בריבוע, חלקי A, DR. טוב, אני ארשום כאן את הביטויים שקיבלנו, 2 פאי סיגמה 0 R בריבוע חלקי A DR, וכאן אומגה 0 סיגמה 0 R בריבוע חלק ל-A DR. טוב, אז אם זה הזרם, מה השדה? אז השדה הוא מה? מה התחלת להגיד? כפול? DI חלקי C כפול מה? אז אוקיי, מה שאתה התחלת להכתיב לי זה את חוק ביוסוואר, אבל אנחנו כבר קיבלנו את התוצאה הזאת. אנחנו יודעים ששדה של טבעת במרכז זה 2 פאי I, במקרה שלנו נרשום DI, נכון? לחלק ל-RC, והכיוון הוא ניצב ללולאה ולפי כלל ימין, ושוב, אם הבחירה הטבעית של המישור שלנו הוא מישור XY, אז Z, כלומר הכיוון הוא Z. נכון? ככה בחרנו גם את כיוון הסיבוב. כאן אנחנו לא צריכים את כיוון הזר. כן, בנוסחה הזאת עבור טבעת, אנחנו לא צריכים את כיוון הזר. כיוון הזרם הוא לאורך הטבעת. השאלה רק אם הוא לאורך הטבעת, אם כיוון השעון או נגד. זה מה ששאלת? אז סליחה. אז החץ הזה אמור להשתמע ממנו שזה ככה. בסדר? זה סתם, זה נתון של השאלה. אני רק אומר שהסימון המוזר הזה, ככה, אמור להגיד שזה נגד כיוון השעון. כן, זה שרירותי. טוב, אז עכשיו בואו נרשום את I כאן ונקבל 2 פאי אומגה 0 סיגמה 0, R1 יצטמצם לנו, A חלקי C, DR בכיוון Z. אז בואו נרשום גם את זה פה בצד, אנחנו נצטרך את זה בהמשך. 2 פאי אומגה 0 סיגמה 0 R לחלק ל-AC DR כיוון Z. אוקיי, אז מה השדה במרכז? אינטגרל על DB, אז השדה, עכשיו אנחנו, השדה של כל הטבעות זה אינטגרל על DB, שמה משתנה האינטגרציה? R, והאינטגרל הוא אינטגרל על R פשוט, נכון? כלומר זה 2 פאי אומגה 0 סיגמה 0 חלקי AC, כל זה קבוע, גם הכיוון הוא קבוע, אינטגרל על R מ-0 עד R. אוקיי, זה R בריבוע חלקי 2, הצטמצם עם ה-2 הזה ונקבל כאן פאי אומגה 0 סיגמה 0 R בריבוע חלקי AC בכיוון זה. אוקיי, זה השדה במרכז. סליחה.
זה מ-0 עד A. כן, במקרה שלנו הרדיוס הוא A, ומכאן מקבלים A. טוב, לפני שנמשיך בואו נבדוק את היחידות של זה. מה היחידות של שדה מגנטי? נכון. רגע, זה נקודה חשובה. יחידות של שדה מגנטי הן כמו של שדה חשמלי, למה? נכון, אז אני רוצה להזכיר לכם. F שווה QE ועוד Q V חלקי C כפול B. נכון? אז V חלקי C הוא חסר יחידות, Q מופיע גם פה וגם פה, מזה נובע של-E ול-B יש אותן יחידות. אז מה היחידות של B? כן, אז היחידות של B זה כמו היחידות של E, שזה ESU חלקי סנטימטר בריבוע, ולזה יש עוד שם ב-CGS. וזה גם קוראים גאוס, בסדר? כלומר, גאוס זה לא יחידה בסיסית, אפשר להביע אותה באמצעות הגדלים מ-ESU בסנטימטר. אפשר להביע אותה בעוד אמצעים, כן? אבל מה שמעניין אותנו עכשיו זה ESU בסנטימטר, ואנחנו רוצים לראות שהיחידות של זה יצאו ESU בסנטימטר. אז בוא נרשם את היחידות. מה היחידות של אומגה? 1 חלקי שנייה, סיגמה 0 זה ESU, מה? לא סתם ESU, ESU חלקי סנטימטר בריבוע, נכון? מטען לשטח, וזה סנטימטר, הרדיוס שלנו, חלקי סנטימטר לשנייה. כן. טוב, אז השניות מצטמצמות והסנטימטרים מצטמצמים ונשארנו עם ESU חלקי סנטימטר בריבוע. אז הכל בסדר. טוב, סעיף הבא. בסעיף הבא אנחנו מפעילים שדה מגנטי על הדיסקה, בואו נרשום אותו כאן, שדה מגנטי חיצוני, B שווה B0 בכיוון X. שדה חיצוני. רגע. כן. מה לדעתכם אנחנו צריכים לחשב? מומנט. אנחנו מתעסקים היום הרבה עם מומנטים, הוכחנו איזה קשר כללי שמשווע להדגמה נוספת, אז השאלה היא מה המומנט שפועל על הדיסקה. כן. אז איך נחשב את המומנט שפועל על הדיסקה? המומנט שאומרים רק מומנט, הכוונה מומנט N, כן? מומנט סיבוב. אנחנו רוצים לדעת מה זה N שפועל על הדיסקה, אבל יש לנו קשר עם המומנט המגנטי. אתם זוכרים את הקשר עם המומנט המגנטי? N שווה M קרוס B. אנחנו שוב נתייחס רק ל-B החיצוני, לא ל-B שהלולאות מפעילות אחת על השנייה, ואם תרצו נראה ששוב זה לא משנה. אבל בשביל להשאיר את הבעיה הפשוטה יחסית, בוא נגיד שאנחנו רוצים לחשב את המומנט שנובע מהשדה החיצוני. אוקיי, אז מה זה M במקרה שלנו? אז רגע, בואו קודם נכתוב מה זה A. מה זה M, סליחה. M אמרנו זה I כפול השטח חלקי C, וכל זה קרוס B.
אוקיי, מה זה השטח בבעיה שלנו? אז זה ניחוש שנראה טוב, אבל הוא לא נכון, כי המומנט M מוגדר עבור טבעת, נכון? עבור לולאה, לא עבור דיסקה. כלומר, אם היית מציב כאן פאי איי בריבוע, אז לקחת בחשבון רק את הטבעת החיצונית, בלי לקחת בחשבון את הטבעות הפנימיות. נכון? כי זה מוגדר עבור לולאה, לא עבור משטח. כן? אז מה צריך לעשות? לסכום. צריך לסכום. אז אנחנו נחשב את ה-M של כל טבעת בנפרד. שוב, כמו שעשינו מקודם, שנייה. עבור טבעת כלשהי ברדיוס R. עכשיו אנחנו יודעים לחשב מה זה M, נכון? כי השטח שלה מוגדר היטב, והיא טבעת, כלומר, אפשר להפעיל את ההגדרה של M לגביה, ונסכום על התרומה של כל טבעת ל-M. אז בואו נרשום את זה רגע. זה, אנחנו נחשב את M ככה, אינטגרל של DM על כל הטבעות, קרוס B. כן, אנחנו תכף נחליט מה יהיה משתנה האינטגרציה, אבל כמובן שהוא יהיה הרדיוס, אז אפשר כבר עכשיו לרשום מ-0 עד A. טוב, אז מה זה DM? אנחנו צריכים להוסיף כאן עוד גודל. נכון? כי עכשיו אנחנו חוזרים לשיטה שאומרת בוא נחשב גדלים על טבעות ואז נסכום. אז מה זה DM עבור טבעת ברדיוס R? כן, פאי R בריבוע. חלקי C, כפול I. מה זה I המתאים? I זה ה-DI, נכון? פה כל הגדלים שרלוונטיים לטבעת. אז זה יוצא אומגה 0, סיגמה 0, פה יש לנו עוד A, כפול DR. שניונת, זה R ברביעית. אתם יודעים מה? בואו נרשום את זה כאן ואז נעתיק את התוצאה רק. DM לפי הנוסחה שלנו עבור טבעת כלשהי, לפי הגדרה שלו, זה DI כפול שטח הלולאה חלקי C. נכון? זרם כפול שטח לולאה, שטח וקטורי חלקי C. ככה הגדרנו. השטח של לולאה ברדיוס R הוא פאי R בריבוע. הזרם שזורם בלולאה ברדיוס R, חישבנו כבר, זה אומגה 0, סיגמה 0, R בריבוע, חלקי A, DR. ו-C זה C. והכיוון, נכון. מה הכיוון של A במקרה שלנו? כיוון Z. טוב, אז כאן יש R בריבוע ו-R בריבוע, אז פה כתבתי R ברביעית, וכיוון Z. טוב, אז עכשיו אנחנו יכולים לחשב את האינטגרל על התרומות למומנט המגנטי של כל אחת מהלולאות. אז M יהיה שווה אינטגרל מ-0 עד A, או בואו נוציא קודם את הקבועים, ויש הרבה קבועים, פאי אומגה 0. סיגמה 0 חלקי AC, כיוון Z, ונשאר לנו לעשות אינטגרל על R ברביעית DR מ-0 עד A. כן, שזה שווה A בחמישית חלקי 5, כלומר, יש לנו כאן A למטה, פאי אומגה 0 סיגמה 0 חלקי 5C, A ברביעית, כיוון Z.
אוקיי, והמומנט יהיה, זה אקורד הסיום של השאלה הזאת, M קרוס B, ה-B החיצוני אני מזכיר לכם. כן, אבל יש A כאן. כלומר זה פאי אומגה 0 סיגמה 0 A ברביעית חלקי 5 C קרוס, כלומר יש את ה-Z כובע, קרוס השדה החיצוני שזה B 0 ויש לנו Z קרוס X שזה Y, חיובי, נכון. טוב, אני התבלבלתי לרגע עכשיו, לא נראה לכם קצת שרירותי כיוון Y פתאום? כלומר, מה מיוחד בבעיה הזאת בכיוון Y? כן, השבירת סימטריה באה מהשדה החיצוני, כן? אמרו שהשדה החיצוני בכיוון X, אז הוא בחר את הכיוון השלישי, כלומר, יש את הכיוון שסביבו מסתובבים ויש את Y. אז הכל בסדר. חישבנו את המומנט הסיבוב של הטבעת. טוב, אז סיימנו את התרגיל, כלומר סיימנו את השאלות של התרגיל, אבל אני רוצה להראות לכם את הפתרון של אחת מהשאלות מהבוחן. שאלה אחרונה, אני חושב, לרובכם היא הייתה. כן, אז החלטתי שזה יהיה קצת יותר מדי לעשות את זה עכשיו. אם תרצה, נעשה את זה אחרי השיעור. טוב, אז בואו בחמש דקות האחרונות נבלה עם השאלה הזאת. היה לנו כדור מוליך, בתוכו היה עוד כדור מוליך, הם היו מחוברים בתיל, והיה כאן מטען Q. נכון? סליחה? כן, קליפות מוליכות. אז קליפות מוליכות מחוברות ומטען Q. מישהו הצליח לפתור את זה בדרך ריגורוזית? כלומר, לא אלימינציה לתשובות האמריקאיות? מה לפי גאוס? נו, אבל איך, בחוק גאוס, אבל מה חוק גאוס אומר? ש-EDS שווה 4 פאי קיו, נכון? כן, למה זה אומר ש-E הוא רדיאלי? כן, אבל יכול להיות, אתה עושה כאן אינטגרל על משטח שלם, יכול להיות שכאן התרומה היא X, ופה היא, כלומר, היא מסוימת ופה היא יותר קטנה, אבל הסך הכל יצא 4 פאי קיו. זה שהאינטגרל של E על הכדור נותן מספר מסוים, זה לא אומר שבכל נקודה E הוא כמו שאתה רוצה. נכון? היה יכול להיות מצב ש-E כאן יהיה חזק ו-E פה יהיה חלש. איך משוואת פואסון עוזרת לנו? אבל למה שהפוטנציאל יהיה שווה בכל נקודה? אין לך פה סימטריה כדורית. נכון? המטען הזה פה הוא מחוץ לסימטריה. אבל על הקליפה החיצונית כן קורה, על הקליפה החיצונית יש פוטנציאל קבוע. נכון. וגם על הפנימית, לא רק שיש פוטנציאל קבוע, יש אותו פוטנציאל. שמזה את רוצה להסיק שהיא שווה, את אומרת את זה. E שווה Q חלקי R בריבוע. בכיוון R. ואני טוען שאי אפשר להסיק את זה. זה שאיזשהו גודל האינטגרל שלו שווה משהו, לא אומר שום דבר על הגודל הזה. על הגודל הזה בכל נקודה. זה אומר שהסכום שלי כפול חתיכות משטח קטנות
על פני המון חתיכות כאלה נותן את זה. זה לא אומר שבכל מקום זה שווה, כן, ש-E הוא קבוע לאורך כל הכדור הזה ורדיאלי. הנה דוגמה נגדית, שנגיד E כאן היה חזק יותר ואפילו לא רדיאלי. אני יכול למצוא מין מצב כזה. כאילו אני יכול בעצם לקשקש כאן מה שאני רוצה, ובסוף, שימו, הטיעון הזה אפשר לעשות אותו יותר חזק. אני יכול לקשקש איזה שדה שאני רוצה, ורק על החתיכה האחרונה אני אשים E כזה שיגרום לאינטגרל להיות שווה למה שבא לי. כן, אני אדאג לתקן את הסכום על ידי האחרון הזה. נכון? אז זה בטח לא מזה אי אפשר להסיק את זה. עכשיו רגע, ברור שאפשר לפתור את זה, וזה נכון שזה מאוד קשור לעובדה שהפוטנציאל כאן הוא קבוע, אבל איך ממשיכים? אוקיי, אז מה שאתה אומר, זה מה שאתה הצעת, זה שיטת הדמויות. אז בואו אני אראה לכם איך טוענים את הטענה הזאת בצורה פשוטה. בואו נעבור לבעיה שקולה, שיש בה פוטנציאל קבוע, אותו פוטנציאל שיש כאן, על קליפה כדורית, למרות שאין כאן עכשיו קליפה, כן? זה בעיה שקולה, ונשים כאן איזשהו מטען Q. עכשיו, ברור שהמטען Q הזה יוצר פוטנציאל שהוא קבוע על כדור, נכון? אז כל מה שנותר לי לעשות זה לדאוג שהגודל שלו ייתן כאן את הפוטנציאל שאני צריך, כן? אבל כבר ברור שהשדה בחוץ יהיה Q חלקי R בריבוע רדיאלי, נכון? כי השדה של מטען נקודתי, או לא השדה, הפוטנציאל של מטען נקודתי שווה על הכדור הזה שווה ל... פוטנציאל בבעיה המקורית. אז כבר אתם יודעים שזה חייב להיראות ככה. לדעתי זה היה מספיק לרובכם לבחור את התשובה הנכונה. אם אתם רוצים לראות ש-Q שווה Q, אז זה גם תרגיל חשוב, כן? אבל זה גאוס מתחכם קצת. בואו ניקח מעטפת גאוס שהיא בכוונה מכוערת כזאת, וגם פה את אותה מעטפת גאוס. whatever, זה היופי, שתיקח איזה צורה שאתה רוצה, מאחר והשדה כאן מחוץ לכדור, הוא כמו השדה כאן מחוץ לכדור, אז השטף על הצורה הזאת, השטף הרי תלוי רק בשדה ובצורה. אם השדות הם זהים והצורה היא זהה, אז השטף פה שווה לשטף פה. אבל חוק גאוס אומר שהשטף פה זה 4 פאי קיו גדול, וחוק גאוס אומר שהשטף פה זה 4 פאי קיו קטן. ולכן Q גדול שווה Q קטן. אתה יכול לחזור, אבל זה שקול? כן, אמרתי. אם הצלחנו ליצור כאן פוטנציאל פי 0, שהוא שווה לפוטנציאל הזה, אז זה קבע את כל הפיזיקה מחוץ לכדור. אז זה אומר שהשדה בבעיה המקורית מחוץ לכדור שווה לשדה בבעיה שלנו מחוץ לכדור. אם השדות שווים, אז גם השטף שלהם על פני כל משטח הוא שווה. וגם על הפנימי, הם מחוברים בקו, בחוט. למעשה, שנייה, הסיפור הזה בכלל מיותר בבעיה. אם הוא היה או אם הוא לא היה, זה לא היה, זה סתם מכניסו את זה בשביל לסבך קצת. נכון? אוקיי. לא, כאן זאת קליפה אמיתית, קליפה מוליכה, וכאן זה איזשהו אזור במרחב שאני רוצה שהפוטנציאל עליו יהיה פי אפס. כן, זה דמויות, זה מטען דמות של הבעיה האמיתית. כן. נכון. הפוטנציאל כאן בפנים הוא לא כמו כאן בפנים, אבל מה שאלו אתכם... רגע, אבל מה שאלו? שאלו מה הפוטנציאל מחוץ לכדור. אני מסכים, תמיד בשיטת הדמויות... סליחה? מחוץ לקליפה הזאת זה שקול. וזה כל מה ששאלו. תמיד שיטת הדמויות מקלקלת אזור אחד בשביל לסדר את השני. הרי אם הוספנו מטען שלא היה בבעיה המקורית, אז בטח אנחנו לא שקולים.
כלומר, כאן יש פוטנציאל אינסופי, כאן אין פוטנציאל אינסופי. בסדר? לא קשור לבוחן, את אומרת... כן. כן, זו הייתה שאלה שהייתה לקוחה מהתרגיל בית שלכם. תתקנו אותי אם אני טועה, היה לכם כדור מוליך, היה מטען בחוץ. כן? ושאלו, והוא לא היה מוערק. כל הנקודה שהוא לא מוערק. יש עליו איזשהו פי אפס, שאלו מה השדה בחוץ. אם יודעים את הפוטנציאל, יודעים את השדה. בסדר, אז מה הפוטנציאל או מה השדה מחוץ לכדור? כן, זה לא שאלה קלה, אתם יודעים איך לפתור אותה? אוקיי, אז בואו נראה את זה. שנייה, בואו נסתכל רגע על הפתרון, מה קורה כשזה מוערק. את זה ראינו בתרגיל, שצריך להוסיף מטען בתוך הכדור, במיקום שחישבנו, עם גודל שחישבנו, שגורם לפוטנציאל אפס על השפה, נכון? הסכום של שניהם ייתן פוטנציאל אפס על השפה. אבל אנחנו רוצים פוטנציאל פי אפס, לא אפס. אז מה עושים? זה נורא דומה לשאלה האחרונה. אוקיי, אז בוא נוסיף כאן מטען אחר, שידאג שהפוטנציאל כאן לא יהיה פי אפס, לא יהיה אפס, אלא פי אפס. בדיוק כמו מקודם. ועכשיו הבעיה האחרונה שנשארה זה לקבוע את הגודל שלו. נכון? את זה אנחנו יודעים מה הגודל שלו. יצא לנו, אם אני לא טועה, שזה שווה... Q כפול R חלקי A, ש-A זה המרחק אליו. את זה אנחנו לא יודעים מה הגודל שלו. ואז שוב עושים אותו טריק של מקודם. יש לנו את הבעיה המקורית, לוקחים במעטפת גאוס, כן? ויש לנו את הבעיה עם הדמויות שנראית ככה, יש פה כאילו כדור, מטען ועוד מטען וה-Q. כן, וגם כאן לוקחים אותה מעטפת. כן, נגיד זאת. אוקיי? עכשיו, זה אותה מעטפת אמור להיות. מאחר והשדות זהים, אז השטף על אותה מעטפת יהיה גם זה. כן, זו נקודה מאוד חשובה בשיטת הדמויות. השדות זהים בחוץ, כי ככה בנינו את בעיית הדמות שלנו. אם השדות שווים בחוץ, אז גם השטף דרך איזושהי מעטפת יהיה שווה. ולכן המטען בתוך המעטפת שווה למטען פה בתוך המעטפת. אוקיי, אם כאן הוא אפס בבעיה המקורית, אז גם פה הוא אפס. אז שני אלה מנוגדי סימן. זה כן היה. את זה עשינו בשיעור, פה, על הלוח הזה. זה קצת מתמטיקה לא טריוויאלית, אז על זה אני לא אחזור, אבל את זה, זה היה אמור להיות לכם על הדף נוסחאות כביכול. טוב, תודה רבה ולהתראות.